מה שהם עשו זה למחוק את עזה לגמרי, לא להשאיר שם בן אדם אחד. זה פשוט חיות אדם, אנשים שבאו לרצוח נשים וילדים ותינוקות. זה פשוט לא יאומן. אני יושב בבית ובוכה כבר 4 ימים. והאנשים האלה שפה, האיש הגיבור הזה, האיש הגיבור הזה שנלחם פה יום אחרי יום ולילה אחרי לילה, אם אני לא אבוא ואתן אותם מעט שאני יכול כדי לחזק אותו, אז אני לא צריך להיות במדינה הזאת. שלח לי חייל סרטון של אייל גולן מגיע אליהם ויורד מהרכב, וכולם סביבו, הוא מתחיל לשיר מי שמאמין לא מפחד, וכל החיילים רוקדים ונכנסים ל... כמה חשוב הדברים האלה, אתה יודע, אנחנו לא כולנו יכולים להילחם היום, אבל הדברים האלה הם דברים שאומנם הם נראים קטנים נקודתיים בשטח, אבל הם ענקיים לעם ישראל. קודם כל רק נדבר ששזקה כרגע באזור תל אביב, הרצליה, כן. בגוש דן, אלה... רמת השרון, סינמה סיטי, גלילות, מתחם פי גלילות, עבר הירקון, הרצליה, מערב, הרצליה, מרכז וגליל ים, כפי שאמרת, אזור גוש דן, שם אזעקות. מדרום או מצפון? אנחנו עוד מעט נבין מה קורה שם. האינדיקציה מהדרום, אבל לפני שנעדכן, בעזרת השם שאין נפגעים ויש רק עירותים מוצלחים, אני רוצה להגיד לך שחוץ מאייל, גם המנהל שלו, אודי גואטה ירד, עם כל הצוות, והם תרמו בעשרות אלפי שקלים ללוחמים, ציוד שהיה חסר להם, שמחו גם בבתי החולים, גם בשטחי הכינוס, תוך כדי שהם מסכנים את עצמם. זאת משימה חשובה. יש הרבה זמרים שדואגים לעשות את זה, ויש כאלה שלא דואגים לעשות את זה, וכאן גם ראוי לציין אותם, כי בסופו של דבר הם גם מרימים את הרוח של הלוחמים, שזה מאוד מאוד עוזר ברגעים הקשים, אחרי שאתה מסיים קרב, שמגיע הזמר הלאומי ומשמח אותך, וגם כמובן בציוד. כן.